קודם כל, מתי נולדת ואיפה ובאיזה שם? אני נולדתי בשם אראלה בר-לב בקיבוץ בית אלפא ב-1943, בגלל שזה היה עוד אמצע המלחמה, הם לא ידעו בדיוק מה קרה, אחרת הייתי מקבלת את השמות של המשפחה, של הסבתות, של הדודות, אבל לא, הם לא ידעו. בינתיים רומל היה באפריקה, בדהרה לכיוון ישראל, והאימא שלי נתנה לי את השם אראלה, שזה שם מלאכי האור והאש שנאבקו במלאכי החושך. מתי גילית את האהבה שלך לשירה, למוזיקה? האבא שלי היה... מה היה שמו? משה. השם שלו היה משה זרנשני. אמא שלי הייתה רבקה ליברמן, והם רק עברתו את השם שלהם לפני שהם עזבו את הקיבוץ ב-51. כשהיית בת 8? כשאני הייתי כמעט בת 8. רגע, אז אבא החדיר לך את האהבה למוזיקה? כן, ואבא שלי היה זמר שבשנים שכמעט שלא היה רדיו ולא היה כלום, אבל אנשים שידעו לשיר יפה, הם היו כאילו, הוא היה אחד הכוכבים של העמק ישראל, נגיד. ידוע לשירה שלו בבית אלפא. אלו שירים הוא שר בעברית? כן. כתבו לו אופרות, כתבו לו שירים במיוחד בשבילו. אנשים שם תרגמו שירי שוברט שהוא יוכל לשיר את השירים האלה. הקיבוץ שלא היה לו כסף בכלל בשנים ההם, איכשהו גירד כספים ושלח אותו לתל אביב לקבל שיעורי פיתוח קול. ואיך זה, מתי את הבנת שיש לך כישרון לזה? הייתי אומרת ש... אני בעצם גדלתי, הייתי כבר בדיטרויט, קודם כל כשרק באנו לדיטרויט. רגע, בשנת 51. ב-51 באנו לדיטרויט. למה עברתם? כאילו משפחה או משהו? כי לאימא שלי היה אח אחד ששרד, אך מכל המשפחה המיידית, הוא היחידי ששרד כי הוא עזב לפני המלחמה, ו... היו הרבה שאלות הייתי אומרת בליבי הוריי, שהיו גם רגשים חברתיים, וגם לאבא שלי, כי הוא נשלח עם משלחת בודפסט ב-49, ואז כשהקיבוץ כל כך אמין בסטלין וכל כך אמין קומוניזם ברוסיה וכל זה, והתמונות הגדולות בחדר אוכל של סטלין ומרס וכל זה, אבא חזר מהמסע הזה עם המשלחת של הקיבוץ הארצי מפוקח, מאוכזב ממה שהוא ראה, וזאת הייתה בעיה. אז בדטרויט מה עשיתם? ובדטרויט הוא היה נגר, והוא חי את החיים שלו. אז איך בכלל הגעת למוזיקה? אז אני, כמו שהגעתי, האמא שלי ישר הביאה אותי לשומר הצעיר שם, היה הקן של השומר הצעיר, ישר הגענו באיזה פורים והלבישה אותי בקופסה שהייתה כמו קרן קיימת, ואני שרתי דונם פה ודונם שם, וכבר מגיל מאוד מוקדם, בגלל שהייתי בתנועה, תמיד היו לי
הזדמנויות לשיר, להופיע לשיר. אחר כך בשנות ה-20... פיתוח קול למדת? למדתי קצת, כן, למדתי. למדתי שם טיפה, ואחר כך הגעתי. כשהגעתי לישראל, מתי? בשנות ה-70... הגעתי לישראל גם ב-61, אבל אז עוד רגע, לא... רגע, אז בואי לא נדלג על החלק הזה. הגעת ב-61 לארץ. בחזרה ל... לבד? כן, לשנת... קיבלתי מלגה ללמוד להיות מורה לעברית, משהו כזה, ואיך הגעת לנחצ'יימן? מה? איך הגעת לנחצ'יימן באותה נקודת זמן? כי אני עזבתי את המכון בירושלים, ומאוד קסם לי להיות בקיבוץ. הייתי בת 18. איזה קיבוץ? בית אלפא. בית אלפא. היו לי ההורים של ה... היו לי עוד הרבה חברים, היו לי עוד כל ה... הכרתי עוד כל הילדים שעזבתי בגיל 8. ואיך הגעת להקליט שירים? פעם ראשונה בחיים שלך? דרך נחצ'ה. מה, פגשת אותו שם בקיבוץ? כן, הוא היה שם. הוא היה אז אנונימי לחלוטין. הוא כבר הביא את ה... הוא כבר יצר את החמישייה. הוא היה אנונימי אבל בתקופה הזאת יחסית. כאילו לא כל המדינה הכירו אותו. נכון, לא. חמישייה שאנחנו רואים חמישייה זאת חמישיית גלבוע, נכון? נכון, והוא כתב את השיר הראשון שלו היה לאן נושבת הרוח, וחברים של ההורים שהיו בקיבוץ הביאו אותו, והוא שמע אותי שרה, ואני כבר עוד לפני שהגעתי, אני כבר הייתי מופיעה בארצות הברית, ככה אספתי את הכספים לשלם בשביל הכרטיס. איפה הופעת? במועדונים כאלה? במועדוני, היו אז בתי קפה של שירי עם. אני ניגנתי בגיטרה, אני שרתי שירים בעברית, אני הייתי מופיעה בכל מיני אירועים קטנים כאלה. אז זה היה 15 דולר מפה, כן. 15 דולר משם. אז בואי נתמקד רגע, אז הקלטת את השירים הראשונים שלך. עם נחום מימן, נכון? כן. אז זוכרת אלו שירים? כן, יש לי את התקליט. וזה יצא... יש את לאן נושבת הרוח, היה שיר אחד, היו כל מיני שירים כאלה מצחיקים. הכירו אותך בתקופה הזאת כשהקלטת את השירים, זה הושמע ברדיו? ישמעו את זה ברדיו, כי לא היו הרבה הקלטות אז, חיפשו אז... ואיך זה הרגיש לך שפתאום השירים שלך ברדיו? הקלטתי בשביל ה... כל ישראל. בשביל כל ישראל, שירים של זהבי. דוד ש... זהבי, כן. כן, כי הוא היה מקיבוץ, לא זוכרתי, מגבע או קרוב. רגע, ובעצם הרגשת סוג של סיפוק מזה שמשמיעים אותך ברדיו בתקופה הזאת? אתה יודע, כשהתחילו להקלט, אני כבר לא הייתי בארץ כשהתחילו להשמיע את השירים שלה. מתי חזרת לארצות הברית? כי האבא שלי בא אז כשבסוף השנה התלבטתי עם... להישאר או לחזור? עם להישאר ולהתגייס. ואבא שלי הגיע והוא אמר שהאימא שלי... מאוד מאוד בדיכאון, שהיא כמעט ניסתה להתאבד, אז חזרת לארצות הברית. היא צריכה אותי, ואני חזרתי. מה עשית שם? המשכת להופיע? לא, אני התחלתי ללמוד. מה? התחלתי ללמוד. למדתי היסטוריה של אמנות, והיסטוריה, והמשכתי להופיע, כן, המשכתי להופיע. בשירים באנגלית, שירים בעברית, כל הרבה מיני, נכון? הרבה בעברית וגם שירי עם באנגלית. ואז... מתי חזרת לארץ עוד פעם? ואז חזרתי, ואז בגיל 22 התחתנתי. שנת 65 בערך. כן, התחתנתי ו... למישהו באמריקאי או ישראלי? נסעתי לרוצ'סטר, ניו יורק. איפה שהחבר שלי, הבעלי אז, עשה את הדוקטורט
בספרות אנגלית, ואני חייתי שם 5-6 שנים, ואז איך התגלגלת עוד פעם לארץ ולהפקה של אל תקרא לי שחור? כל הזמן רציתי לחזור. כל הזמן רציתי לחזור. אז נגיד חזרת. ובעלי אמר, או, אני רק אגמור את הלימודים. מרח את זה. אז אני אמרתי, אוקיי, אז אני אחכה. ואז בעצם כשגמרנו, כשסיימנו, כשהוא סיים את הדוקטורט, אז אמרתי, אז עכשיו אנחנו נוסעים לישראל, נכון? והוא אז אפילו קיבל הצעה מאוניברסיטת תל אביב, אבל הוא סירב, והוא אמר שהוא לא רוצה לנסוע, הוא לא רוצה, ואנחנו חזרנו לדיטרויט, שהוא קיבל עבודה גם שם באוניברסיטה. אז מתי, אז בכל זאת... ואני שוב התחלתי ללמוד, ואני גם ככה קצת הופעתי פה ושם. אז איך הגעת לארץ, אל תקרא לי שחור, להפקה הזאת? כי ב-71 קמתי ואמרתי... די, חלס. לא, אני לא הייתי כל כך אמיתית, הייתי אומרת. אני אמרתי, וואל, אני אסע לארץ, ואני אראה מה המצב, אני... מאוד מאוד רציתי לשיר, והייתי אמורה להגיע ולהישאר זמן קצר ולחזור, ואני לא חזרתי. אני באתי לארץ. איך התגלגלת בכלל אל תקרא לי שחור? אודישנים, הרי לא, אף אחד לא הכיר אותך. היו אודישנים, הגעתי לדני ליטאי. דני ליטאי, ואני... הוא זכר אותך מאי פעם? כמו שבאתי, התחלתי, כי הייתי עם גיטרה ושרה שירים, שירי עם כל מיני. אז הופעתי בשביל אומנות לעם, והם היו שולחים אותי הופעתי בשביל הצבא בכל מיני סיטואציות. מה, עם פולק כזה, סטייל פיטר פול ומרי כזה? רק שאני ניגנתי, הייתי בעצמי. כן, מור. והייתי צעירה, הייתי נחמדה. קיבלו אותי. ובשבילי זה היה הדבר איך זה היה, איך זה היה להופיע באל תקרא לי שחור? זה היה הצלחה מטורפת. כל ההופעות בישראל, בשבילי, כל השנים, היו נורא נורא מעניינות. מבחינה, אולי אני יכולה להגיד סוציולוגית, כי להופיע בשביל הצבא, ואני הייתי בת 27 או משהו, והיו אומרים לי, כן, תיסעי לשדה דוב, ומחכה לך שם מסוק, והוא ייקח אותך לאנשהו, ואת תשאירי וככה. נסענו לטיראן, למפרץ. מצרי טיראן. כן, והופעתי שם, הופעתי כל מיני מקומות משוגעים, ואז ב... רגע, אבל באל תקרא לי שחור, ידעת שהשירים האלה יהפכו לכזה להצלחת? לא. יום יבוא, אז... כאילו, איך לא. זה היה לעבוד עם בני נגרי? בני נגרי היה מאוד... אתה יודע מי שלח אותי לאל תקרא לי שחור? מי? היה אלדד שרים. כן. דיברת איתו? בטח. הוא יודע המון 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 המון. אין שקעו, כי הוא היה... הוא היה חבר קרוב של בני נגרי, בלהקות צבאיות, שניהם היו מנהלים מוזיקה. אתה יודע, אני ניסיתי להתקשר איתו, כי מאוד... אנחנו בהקלטה, אז בואי נמשיך, אחרי זה אני אתן לך טלפון. אוקיי. אז למעשה אלדד המליץ... אז הוא אמר... יש לי חבר, הוא כותב משהו עכשיו, תקשי ותעשי אודישן. כן. אז הלכתי, והייתי עם, לפני, באתי לאיזו חזרה שדני ליטאי עשה עם איזה אנשים, הוא אחר כך אמר, זאת זמרת. איזה נחמד, נחמד מצידו.
למעשה בוא נציין שהיו שם הרבה להיטים, קליפסו בשחור לבן. יש לי את התקליט, אמרת שהקלטתם אותו תוך כמה שעות, נכון? הקלטנו אותו ביום אחד, את הכל ביום אחד, וגם כשאני נכנסתי לאל תקרא לשחור, בהתחלה ככה קיבלו אותי מאוד יפה וזה, ושמחו שאני שם, כי היה לי קול נמוך, וגם יכולתי, היה לי גם סופרן, מה שקרה זה שבני, רותי אז נכנסה, רותי נבון, אצל למי שלא, רותי נכנסה עם חוזה, דרך, מי זה האיש? איתן גפני. איתן גפני. הוא היה המרגן שלה, והוא הכניס אותה עם חוזה שאמר שהיא תהיה היחידה עם סולואים. וזה משהו שאני גיליתי אחרי שנכנסתי כבר והתחייבתי. גם הצטרכתי לשלם, את השכר דירה. אז נכנסתי, גם לא היה לי כל כך הרבה ניסיון, אז אמרתי לעצמי, וואו, אני גם צריכה ניסיון, אני צריכה ללמוד דברים. נכנסתי והיה לנו הצלחה גדולה מיד, והאנשים שהיו בקבוצה, חוץ מאחד, היו כל כך נחמדים. יותר מנחמדים. מישהו כמו אברהם פררה, הוא היה אציל. דודו היה נורא נחמד. דודו זר, נורא נחמד. רותי הייתה נהדרת. רותי הייתה עוזי. עוזי, אוח, איזה בן אדם חמוד. אז רגע, אז אחרי ההפקה הזאת, מה עשית? אחרי ההפקה הזאת, מה שקרה, אני בעצם באיזה שלב, זה היה נורא קשה, היינו נוסעים לצפון או לילת וחוזרים באותו לילה, וגם לא היו לי סולואים, אני כל הזמן הייתי, אז אני הרגשתי, אבל מה, גם פתאום קיבלתי משהו בגרון ולא יכולתי לשיר, וערב אחד לא הגעתי. ופיתרו אותי, ואז קיבלתי עבודה בחנות תקליטים שרייבר באלנבי, הוא היה נורא נחמד אליי. מבחינת הופעות, לא הופעת בתקופה הזאת? כן הופעתי, אבל לא בתקופה, זה היה בערך חצי שנה, לא הופעתי, ואז בספטמבר התחילה המלחמה וגייסו את ההצגה, והנוביק שהיה מפיק בא והייתי אומרת התחנן שאני אחזור להצגה, שהם צריכים אותי וככה. אז אני חזרתי להצגה ואנחנו הופענו משך כל המלחמה. כן. בכל המקומות. בסיני עמדתי על טנקים ושרנו, ושרתי, וברמה, ובבתי חולים, ובכל מיני מקומות. חשבת אחרי זה להוציא גם שירים כסולנית, שירי סולו, להקליט? אבל אני הייתי כל כך רחוקה מזה, וזה שאני לא הייתי זה שאני לא הגעתי דרך הצבא,
זה שאני לא הייתי בלהקה צבאית, היה מכשול ענק, ענק. אז, ואחרי המלחמה, אני גרתי, היה לי אח מאומץ, שהוא היה עבד בשביל רשות שמורות הטבע בסיני. הלכתי, גרתי שם 5 חודשים, ואז הוא אמר, את לא יכולה להישאר, את צריכה לחזור. וכשחזרתי, קיבלתי הצעה. בתקופה הזאת גרת בתל אביב, נכון? כן, הייתה לי דירה בדמי מפתח בשדרות רוטשילד, על יד הבימה. אוקיי, קיבלת הצעה? קיבלתי הצעה מיוסי סגל, שהוא הייתה לו להקה קטנטונת, הוא חיפש זמרת, הוא עושה הצגות ילדים, והתחלתי להופיע איתו עם רובן, שאני לא זוכרת את שם המשפחה שלו, אבל יוסי סגל ורובן ואני... אלו הצגות? זוכרת שמות? או, הם היו עושים סיפורים שבאו הסיפורים שלהם יותר הגיעו מהצד האשכנזי היידישאי, זה היה בעברית, כן? ואז אני הייתי עולה ואני הייתי עם הגיטרה מספרת סיפורים, עשיתי את אבי יויו ו... הופעתי ושרתי 3 תרנים לאונייה. לואיג'י. וכל כך, זאת הייתה כזאת חוויה, כי הופענו. אנחנו מדברים בערך, על איזו שנה אנחנו מדברים בערך? 75, ככה? לא, לא. על המלחמה נגמרה ב-74, ואני התחלתי איתם בספטמבר. 74. 74. אוקיי. ושוב ככה, היה לי מספיק לשלם את השכר דירה. הייתי מאוד ענייה, אבל היה לי מספיק לשכר דירה. למדתי אז פיתוח קול עם רחל הוכמן, מאוד מפורסמת. ואז דרך רחל, דרך רחל, יום אחד באתי ורחל אומרת לי, יש לי בן דוד, יש לו להקה תזמורת חתונות, והוא מחפש זמרת. ואני חשבתי שזה כזה קאם דאון, אבל זה היה בדיוק ההפך. זה היה בדיוק ההפך. איך קראו ללהקה? הצעירים. Okay. כי באמת היינו צעירים. מי היה שם, את זוכרת? מיקו... אני לא זוכרת. אוקיי. Okay. אני לא זוכרת את השמות, שמות המשפחה. שמות רגילים. אבל היו, כן, והם, ואז היו שני דברים, היו 3 דברים שקראו אז. אחד, מיקי, היה אחד האנשים שירכיב את אולפני טריטון, שהיה אז תומי פרידמן ופרנקי גליקסמן היו, לא? מה? תומי פרידמן היה בטריטון ופרנקי גליקסמן. אתה יודע, אני לא יודעת. Okay. אני יודעת שהוא עבד בבניית טריטון, שהיה אז, לא היו הרבה אולפנים, okay. היו אולי 2-3 אולפנים בארץ אז, okay. וטריטון היה נחשב בין הטובים ביותר, okay. והוא אז ללהקה, לתזמורת, היה ציוד הגברה מעולה, היו לנו מניטורים, יכולתי לשמוע את עצמי פעם ראשונה, היה לי מיקרופון טוב, התפתחתי,
רק בגלל שיכולתי לשמוע את עצמי. שרת שם הכל, נכון? שרתי, כן, I fronted the band. אני שרתי כל מיני דברים. שרתי אלטון ג'ון, שרתי את... נו, את הלך הדודי, זה ש... יגאל בשן. לא, איתו שכחתי להגיד, כשאיתו עשיתי סיבוב חודש ימים כשרק הגעתי לארץ. אבל שרנו את מדינה, לא. אביו מדינה? כן. אנחנו בגנים, מזרחית. כן, כי... זה הלך. התזמורת הזאת הייתה... הייתה השקפה לעתיד של ישראל. זה הכל היו, הכל היו חתונות של מזרחים עם אשכנזים. כן. וגם שם שרתי את הבן יקיר לי אפרים, ואת... כל מיני דברים שהיו מכל הצדדים, וזה היה נפלא. זה היה כזאת תמונה של ישראל. כמה זמן היית שם? הייתי שם... בערך. שנה וחצי. שנות ה-70 או ה-80 אנחנו? ה-70. אז אנחנו עכשיו כמעט... וב-76 קיבלתי... הצעה, הם חיפשו זמרת פיסקה שיסד את פיסקה יסד את צוותא. פיסקה חיפש זמרת כי הוא היה מוציא קבוצות להקות גם לארצות הברית וגם לדרום אמריקה, ואני תמיד רציתי לראות את ברזיל, והם בדיוק ארגנו, הוא בדיוק ארגן להקה שיוצאת לברזיל, למרכז אמריקה וברזיל וארגנטינה וכל זה. ואני אני חשבתי, אני רק אצא לשלושה חודשים, ואני אחזור, ואני אחזור לתזמורת. וזהו. ואז יצאתי ושוב לא חזרתי לישראל, כי הבעיה הייתה ככה. כשאני הייתי בתזמורת, החתונות, מה שזה הבהיר לי זה שאני עכשיו במצב שכלכלית אני יכולה לחיות, לא בהרבה כסף, אבל אני יכולה, יהיה לי מספיק כסף, וגם זה הכל היה, אתה יוצא מהבית ב7, ואתה כבר בבית ב11:30. כן. אז אמרתי, וואו, אני יכולה לחזור ללימודים. ואז התחלתי להגיש בקשות ללמוד בארץ. ולא רצו להכניס אותי לשום מקום, אף על פי שהיו לי כבר 3 שנים של אוניברסיטה בארצות הברית. בואי נתמקד רגע בקריירה, בקריירה המוזיקלית. אז היית שמה. אז אני הגעתי לארצות הברית, כי ההורים שלי היו בקליפורניה כבר, הייתי בארצות הברית. כשהגעתי לארצות הברית, היה אחרי הסיור הזה בדרום אמריקה, יצאתי מהדבר הזה מאוד מאוד פוליטית. הגעתי והתחלתי לשיר כל מקום שאני רק יכולה. בארצות הברית. בארצות הברית, בקליפורניה, בצפון קליפורניה, אזור סן פרנסיסקו. עשיתי המון הסברה, המון המון הסברה על ישראל. ובבחינה מוזיקלית, מה עשית חוץ מלהופיע שם? הקלטת משהו? כן, ואז
אני הגעתי ל... הגעתי ל... תזמורת שינה בין 4-14 אנשים, שחצי מהתזמורת היו רופאים, וחצי מהתזמורת היו אנשים מוזיקאים מקצועיים. איך קראו לה? The Golden Gate Gypsy Orchestra of America and California. Otherwise known as the Traveling Jewish Wedding. איזה שנה אנחנו מדברים בערך? שנות ה-80 כבר, לא? זה היה ב-78, ואני הגעתי אליהם, ואני ידעתי שאם אני אהיה בזה, ואם זה היה הרכב, היו להם מנדולינות ובללייקות וכנר, והיו להם... היו להם מוזיקאים נפלאים, ואנחנו הופענו בכל האזור, במקומות הכי... אנחנו הופענו ב-Great American Music Hall, שזה היה אחד האולמות הכי... פרסטיג' נחשבים, הופענו בגולדן גייט פארק, הופענו, לא היה מקום שלא הופעתי שם, גם איתם, וגם התחלתי לעבוד על תקליט שתכף אני אראה לך אותו, אני אראה לך אותו, שהוא היה יותר, באתי ב-70, אז אנחנו הופענו המון המון, עשינו תקליט, מתי זה היה? זה היה ב-79-80. ומי שהקליט אותנו, זה גם חשוב, הקליט אותנו המתופף, אחד המתופפים של ה-Grateful Dead. שם שלו מיקי הרטמן. מיקי הרט. הוא הקליט אותנו, ואנחנו היינו מופיעים דרכו גם כל מיני. כמה זמן הייתי איתם? הופענו ביום הולדת ה-40 של ג'ון בייז, כל מיני כאלה. כמה זמן הייתי עם הלהקה הזאת? היינו ביחד לפחות 7 שנים. בינתיים הייתה לי עוד... אספתי סביבי וזה, וב-82 כשלא ידעתי איפה $25 הבאים יגיעו משם, מישהו צלצל אליי ואמר לי, אנחנו מחפשים חזן לראש השנה ולחגים, ואנחנו משלמים 2,500. אמרתי דן, ולמדתי את הברכות והתפילות והופעתי עם זה 30 שנה. ומתי חזרת לארץ עוד פעם? ועכשיו, וכל פעם הייתי חוזרת לארץ, הוצאתי תקליט עם עוד הרכב שהוא היה בעיקר הרכב ים תיכוני עם קנון. איך קראו לו? טוב, אחרי זה תראי לי. לא היה לו שם כל כך. ובשנים האחרונות... הופענו גם עם המון המון... מה את עושה בשנים? באתי ב-81, באתי לארץ, ואז היה מלחמה בין המזרחים והאשכנזים. באתי, חזרתי לארצות הברית, אמרתי, אני אעשה תקליט שצד אחד יהיה אשכנזי והצד השני יהיה מזרחי. ועשיתי את התקליט הזה, ואחרי זה עשיתי עוד תקליט, כי במשך הזמן ילדתי בן, והתחלתי להיות מורה, עשיתי תואר מורה,
ולמדתי, גם לא אמרתי שלמדתי פיסול בסן פרנסיסקו ובשנים האחרונות מה את עושה? אז גם המשכתי עם המשכתי הרבה בבתי כנסת ובתי כנסת וחגיגות דברים כאלה. והיום? עכשיו רק הגעתי לפני שנה לארץ? לא היה לי אומץ, אני כבר מבוגרת, לא היה לי אומץ, אבל השנה במקרה השכן שלי הזמין אותי, רמי פיינשטיין הזמין אותי לשיר יום יבוא, הופעתי עם זה בקפה ביאליק ואולי תחזרי להופיע. ושרתי את קריאות התורה בבית כנסת רפורמי בבוגרצ'וב. הופה, ואולי תחזרי להופיע. אולי. הראלה, תודה רבה. אולי, אני רוצה לשיר בפולק קלאב ברמת אביב. יאללה, אמן. זה יהיה המקום הבא.